ישראל פאשן מגזין, אנחנו נמצאים היום ביום האופנה הישראלי לגברים, ואיתי נמצא אברהם טל. היי, מה שלומך? בסדר גמור, צהריים טובים. טוב, בוא תספר לי קצת על המיזם הזה. קראו לנו לכמה אנשים שבדרך כלל הם לא מופיעים בפרונט של הפאשן, אבל כן בתרבות וכן בדברים שמסביב. שידחו לנו לכל אחד, לי שידחו מהצוות מהממת בשם קקה, ולקחה אותי לכיוון שאני מאוד מאוד אוהב, אתם תראו את זה אחר כך. יוצאים רגע מהאזורים הרגילים ועושים דברים אחרים. יש אופנה מהממת בארץ, יש מעצבים מדהימים, ואני שמח שגם נותנים קצת פוקוס לגברים, למה גברים בדרך כלל הולכים לחנויות ואין להם יותר מדי מה ללבוש. אז רגע, הנה זה קורה גם לנו. טוב, אז בעצם אנחנו יוצאים קצת אחרי תקופה שהרבה דברים עשינו בתקופה הזאת. איך עברה עליך התקופה? התקופה הזאת היא הזויה, מוזרה, זה עדיין נראה כאילו אנחנו בתוך איזה חלום שמתישהו נתעורר ממנו. תקופה גם קשה, גם מאתגרת, גם יצירתית, גם מוצאים דברים אחרים לעשות. ובסוף המים מוצאים את הדרך שלהם לים, בכל תחום. אז הצלחת ליצור בתקופה הזו? כן, הרבה. טוב, יפה, אז יש לנו למה לצפות. עד כמה אתה מחובר לאופנה ואופנה ישראלית בכלל? אני אוהב אופנה, אני אוהב דברים יפים, אני אוהב דברים שיש בהם מחשבה, שיש בהם אומנות, שיש בהם חזון, יצירה ומימוש. ובאופנה ישראלית, ראיתי את זה הרבה באופנת נשים עד היום. עכשיו אני רואה את זה גם באופנת גברים וזה מדהים בעיניי. בהופעות שלך וביום יום שלך אתה נעזר בסטייליסטית? לפעמים. אני עובד, אבל בשנים האחרונות זה כבר לבד, או עם בת זוג שיש לי, או חברים, או משהו כזה. ובעולם הטיפוח, מה אתה עושה? בעולם הטיפוח? הולך לחגי שמסדר לי את הזקן. זה הכל. יפה, אוקיי, את נהנית היום? מאוד מאוד. אוקיי, תודה רבה לך. כיף, בשמחות.